שעות ספורט, יום רביעי, 5 בפברואר. מכבי חיפה ניצחה אתמול 5-0 את הפועל תל אביב. במחצית היה 3-0 למכבי חיפה. משחקים נוספים אתמול במחזור ה-22 בליגת העל. קריית שמונה הפסידה 1-2 לקבוצת הפועל חיפה. נס ציונה הפסידה 0-2 למועדון ספורט אשדוד. היום התמודדו בני יהודה מול הפועל חדרה. כמו כן התמודדו היום מכבי נתניה מול קבוצת הפועל באר שבע. הפועל כפר סבא מול ביתר ירושלים. ביום שני במחזור ה-22 בליגת העל ניצחה מכבי תל אביב 2-1 את הפועל רעננה. מחר ברבע גמר גביע המלך הספרדי ריאל מדריד מול סוסיידד ואתלטיק בלבאו מול ברצלונה. ליגת האלופות של פיבה. היום חולון תתמודד מול את קבליס הליטאית והטוורפן הבלגית תשחק מול הפועל ירושלים בליגת האלופות של פיבה. יורוליג. מכבי תל אביב תשחק היום ביורוליג מול חימקי מוסקבה ביורוליג. עד כאן חדשות ספורט. המשך יום נעים לכולם ולהתראות.